על הצהרות ותוכניות. רבים הניחו אבני פינה, אנחנו מבצעים. אנחנו מחברים את הפריפריה למרכז, מייצרים שינוי חברתי, מצמצמים פערים, בונים כלכלה וסוללים מסילות לשלום אזורי. מנהיגות אמיתית שמחויבת לשינוי מציאות צריכה קודם כל לדעת לקבל החלטות. מיזם הרכבת הקלה הוא דוגמה מובהקת ליכולת לקבל החלטה. מנהיגות לא נרתעת מאתגרים, מנהיגות חותרת למגע, מנהיגות נשענת בעיקר על כושר הביצוע. לקבל החלטות, לבצע את ההחלטות, זה יסוד הציונות, זה יסוד קיומה של מדינת ישראל. שיהיה לכולנו בהצלחה רבה.